שהם להחזיר אותם אחרי שהעניינים ירגעו, ועד היום זה לא קרה. יש כאן עדיין בתים, בעלות יהודית. כיום, בשנים האחרונות, יהודים מתחילים כן לחזור לכאן, וכיום גרים כאן 500 תושבים יהודים עם 19,000 ערבים. חלקם באמת בבתים שנרכשו במאה ה-19 ואחרי דיונים משפטיים חזרו, וחלקם בתים חדשים שנקנו על ידי עמותת אלעד או ארגונים אחרים. כיום מה שהולך כאן, האזור הזה שאנחנו רואים מולנו, זה אזור שנחשב כאזור הנחפר ביותר בעולם. כאן, ממול. זה בעצם עיר דוד, או ירושלים המקראית. תראו, ירושלים נחרבה בערך 20 פעם, וגם החומות השתנו. חומה שקיימת היום, שאתם יכולים לראות את הקפה שלה, שם זה את הפינה הדרום-מזרחית של הר הבית, זה החומה של היום. בתקופות הקודמות, ירושלים הגיעה לכאן. ושדוד המלך בנה את העיר שלו, תראו, בעצם זה הייתה ירושלים. זו ירושלים הקדמונה. זה ירושלים מלפני 3,000 שנה. עיר דוד, שצריך למחל לעשות סיור, לא משלם בעיר דוד. מקום שמחפר, יש שם תגליות מרעישות, אלת מזר טוענת שהיא ראתה, מצאה את ארמון דוד, ארמון שלמה המלך, מטבעת השילוח, ובעיקר החשיבות זה מקורות המים. מקורות המים לירושלים העיקרים היו כאן. מעיין הגיחון, ובהמשך עין רוגל. טוב, אנחנו עוד כמה רגעים נמשיך. מה שאני רוצה להגיד משהו על התוכניות שהעירייה מתכננת ולא כך מוציאה את זה לפועל. אמרנו שהמקום ההוא נקרא עמק המלך, ולעירייה יש תוכנית לעשות האזור הזה, להקים כאן גן, שקרא גן המלך, ולהחזיר עטרה לאושנה. מי שקורא את שיר השירים בשבת, כל הגנים והבוסתנים היו פה. וכל האזור הזה, מהאזור של המצבות עד האזור שלנו, יקרא גן המלך. הדבר הזה לא יוצא לפועל בגלל פוליטיקה. יש אנשים שמתנגדים, יש גם עניין של פינוי בתים, דוגמה הבתים האלה שנבנו באופן חוקי, והעירייה הציעה לדיירים כאן פיצויים, תמורה להריסת הבתים ולעשות כאן את הגן. כרגע הדבר הזה תקוע, כבר הרבה הרבה שנים, וחבל. בגדול היה כאן רצון לעשות כאן אזור תיירותי מאוד, עם הרבה גנים. הגן הזה, מי יהיה בגן הזה? בגן? כאילו בעיקר התושבים של המקום, בנסתם. גם התושבים של המקום, גם תיירים. היה רצון לקחת את המים שיורדים ממעיין הגיחון, להשקות כאן את הגנים ולהחזיר באמת את הנוף התנכי שהיה כאן. גנים, גנים מדורגים, צמחייה מקראית. טרסות. טרסות, ושיהיה כאן נעים. יש פה מקום שיכולים לעשות אותו. כרגע הכל תקוע, הכל תקוע. היו כאן הפגנות לא נורמליות. ונראה מה יהיה, זה לפעמים, כמו שמישהו אמר לי כאן, שנחל קדרון זה נחל מסריח, כי יש שם הרבה ביוב. והסיבה שלא בונים מתקן תיאור זה גם בגלל בעיה פוליטית. יש לפעמים פוליטיקה, היא לא רואה את טובת הכלל. הביוב מתחיל זורם מכאן ועד ים המלח. טוב, אז אנחנו עכשיו עוברים דרך כפר סילואן לבריכת השילוח. מי שלא מחובר לאימייל של עמיתים הטיולים, שיבוא לקחת כרטיס ביקור, בסדר?